בפייסבוק. שרון הוא מורה, ואת הפוסט שלו הוא כתב על חוויה מאוד מיוחדת שהייתה לו עם הילדים בשיעור. שלום לך, שרון. אהלן. מה נשמע? מעולה. אז בוא ספר לנו מה קרה בשיעור הזה. וואו, התחלתי את השיעור, ובסוף כל סמסטר אנחנו מתבקשים לכתוב הערכות על הילדים. ואני עושה את זה כבר המון שנים, אני כותב הערכות בעצמי. ותמיד משתדל לכתוב אך ורק דברים טובים. והשנה החלטתי לבקש מהילדים לכתוב על עצמם דברים טובים. זאת אומרת, שהם יכתוב את הערכה על עצמם. מחמאות על עצמם. אך ורק. אך ורק? זה מעבר למחמאות, זה פשוט להיות מודע למה אני טוב, ולהביע את זה בקול גדול. שזה תרגיל מאוד לא שגרתי, לבית ספר, אז מה בעצם הייתה המטרה של התרגיל הזה? מבחינתי, את הילדים אני פוגש שנה שנייה, בשנה שעברה כתבתי להם את הערכה, ורציתי שהשנה, שהקול שדיבר אליהם שנה שעברה מבחוץ, זה יהפוך להיות הקול הפנימי שלהם. אז רציתי לראות מה הם חושבים על עצמם, וגם לאמן אותם, שיהיה להם קול פנימי שמדבר על עצמם טוב. וחילקנו דפים, ואמרתי להם שיש תנאי אחד, שכותבים רק דברים טובים ועמוד שלם. וואו. ואז התחיל בלגן. איך הם הגיבו? הם התפתלו. הם התפתלו. בהתחלה זה, חלק אמרו לי, לא, מה פתאום, מה אני אכתוב על עצמי, אני לא רוצה להשתחצן, ואחר אמר, זהו, המושג הזה של להשתחצן כיום. מה אתה אומר עליו? הייתה ילדה אחת שהיא אמרה בתוך כל העמולה הזאת, היא אמרה, אני מתה לכתוב על עצמי דברים טובים, אבל יש לי קול פנימי, שאני שומעת אותו שאומר לי שאני משתחצנת. ואז שאלת למה הכל הזה אומר שאת משתחצנת? אני לא יודעת, אבל ככה אני מרגישה. ואז הצעתי נקודת מבט. באותה רגע, לי היה, זה סוג של תובנה שקלטתי מה זה בעצם, למה אנשים אומרים לאנשים אל תשתחצן, או מה אתה חש? למה? כי אנחנו עסוקים בלהשוות את עצמנו אחד לשני. זאת אומרת, אם את אומרת שטוב לך, ואני מושווה אלייך, אז בחוויה שלי לא טוב לי. כי אם לך טוב, כי את מגביעה את עצמך, אז זאת אומרת שאני הופך להיות יותר נמוך. וכדי שאני ארגיש עוד פעם גבוה, אז אני חייב להקטין אותך, אז מה אני אומר? משתחצנת הפך להיות מושג שאומר, זה לא יפה. ואז אנחנו מצמצמים את הקול הפנימי שאומר שאני טוב. אבל בסוף הם זרמו איתך. בסוף הם זרמו. מה היו התגובות אחר כך, אחרי התרגיל? וואו, ככה, אחרי שאמרתי להם, חבר'ה, עושים את הציניות בצד, כי היה ציניות בהתחלה, אז התחילו לעוף על עצמם, ואמרנו לכולם שכאילו, כל מי שמסיים מוחאים לו כפיים, אז היה שם משהו מדהים, חוויה שכולם התרחבו, והיו שם 3 שלהם נורא קשה, ואחד מהם ראיתי שהוא קצת מתפתל, אז הצעתי להתקרב, הוא התקרב, ואז קמתי מהכיסא, ואמרתי לו בוא תעמוד על הכיסא, ותקריא את הדברים הטובים בקול רם לכולם. והיה נורא קשה, הוא הסתתר מאחריו, והוא לא הצליח להקריא את הדברים הטובים על עצמו. רק על עצמו, רק דברים טובים ועל עצמו כמובן. וכשהוא סיים אחרי 2 משפטים, מה שהכי כאב לי זה מה שהוא חווה כטוב על עצמו, זה משהו מצפה שהמבוגרים יחשבו עליו כטוב. ואז הוא כתב, לא משתמש שמות, הוא ילד שמשתדל להקשיב בשיעור, והוא לא מפריע למורה, ואמרתי, לעצמי, זה הדברים הטובים? ושהוא אחרי 2 שורות הוא סיים ורצה לרדת, אמרתי, רגע. הוא לא יכתוב, אני טוב בכדורגל, אני חבר טוב, אני... מדהים. ואז, אחרי 2 שורות, אמרתי, יש עוד, כתוב עוד המון. אנחנו רואים את הפוסט שהעלית, שאם אפשר לעלות אותו עוד פעם. הנה, אני מורה 15 שנה, ואתמול היה אחד הימים שהתחרו על התואר, השיעור הכי משמעותי בחיי. אז מה הופך את השיעור הזה בעיניך לכל כך משמעותי? כי אני קלטתי שלי, הקושי שלנו בעצם הקושי של הילד שבי, שקשה לו להגיד דברים הטובים על עצמו. זאת אומרת, קלטתי שגם הקולות הפנימיים שלי הם קולות שבדרך כלל עסוקים בלהגיד מה אני לא טוב כדי להשתפר. כן, שבעצם נכון. אני מאמין באמונה שלמה שכדי לגדול ולצמוח ולהתפתח, אנחנו אמורים שיהיה לנו רק קול פנימי, שהוא אך ורק טוב. וכשקלטתי כמה קשה לי, אז... אמרת, אני חייב לעשות את זה דרך התלמידים, וזה גם יעשה תיקון לעצמי. ואז לקחתי דף וביליתי 2 עמודים, אהבתי על עצמי, 2 עמודים מלאים, אהבתי על עצמי לגמרי. מה אתה מרגיש שהשגת באמת בסוף השיעור הזה? וואו, קודם כל, מבחינתי, כל אחד מהם לקח את השיעור הזה, בגלל שזו הייתה התרגשות מאוד גדולה בשיעור, זה היה מאוד מרגש, קלטתי את האנרגיה, הייתה האנרגיה, כתבתי שזה סוג של ענן דמעות חם באוויר. וזה ככה שינה, אתה מרגיש שזה השפיע על התלמידים מאוד חזק? חד משמעית, כן. נגיד בבית ספר שלי, אז יש ככה חוק כזה שלא כותבים ציונים ככה קרים ושטוחים, אלא רק הערות כתובות שאפשר ככה ללמוד מהם, וגם נותנת מקום לתיאורים הטובים. אתה חושב שיש ככה עוד דברים בבית ספר שאפשר להוסיף, לשנות בשביל להעלות את הערכה העצמית של התלמיד? אני חושב שבשורש, לא משנה מה מלמדים, בשורש מורים אמורים לחפש ולמצוא ולהתחבר אך ורק לדברים היפים שנמצאים בילד. במקום ללמד אותו מה לא טוב בו כדי שהוא ישתנה, אמורים אך ורק לחפש מה הוא כן טוב ולהתמקד בזה. ולהתמקד בזה, וכשמישהו משקף לך שאת טובה,
נוצר קול פנימי שמרגיש טובה, ואז יש לך מוטיבציה, לא משנה למה, לכל דבר. כל ילד, אתה מלמד מחוננים. כן. יש לי שאלה, אתה חושב אולי שכל ילד יש בו איזה משהו... חד משמעית, כן. איזה כישרון או איזה... כל אדם הוא מחונן במשהו. זה שמערכת החינוך מגדירה מחוננות בטווח מאוד מסוים, זה של משרד החינוך. אבל יש שחקן שהוא מחונן, שחקן כדורגל מחונן, ויש מישהו שיודע להקפיץ כדור מחונן, ויש אחד שהוא פסנתרן מחונן. אז אתה אומר, נגיד ילד שמרגיש שהוא לא טוב בכלום, זה פשוט, הוא עדיין לא גילה את זה, או המבוגרים לא עזרו לו להתמקד ולמצוא את הדבר הזה. בול. אני גיליתי את המחוננות שלי בגיל 29. וואלה. עד אז, המתנה שאני חי אותה היום, חשבתי שזה קשקוש. כי הייתי מקבל פידבקים של מה זה השטויות האלה. אז אתה ממליץ לכל אחד בעצם לעשות את התרגיל הזה בבית? חד משמעית, כן. וכל שבוע לכתוב, זאת אומרת, לא פעם אחת, שוב ושוב, כל שבוע. על עצמך, כמה אתה טוב, דברים טובים. רק דברים טובים על עצמך. אבל זה יהפוך אותי לשחצן. זהו שלא, זה הקטע, זה יהפוך אותך למודע ליכולות שלך. וכשאני מודע ליכולות שלי, יש... שחצן, כמו שאמרתי מקודם, אתה יכול להיות ענב, אתה יכול להיות מחובר לענווה ולערך עצמי. יש הבדל בין להגיד לעצמך, להגיד לאחרים. בדיוק. אני לא אומר שאני טוב כדי להקטין אותך, אני אומר שאני טוב כדי להרגיש טוב. יש הבדל. אני לא משווה את עצמי. כשאני אומר שאני טוב זה... השחצנות זה כשאני אומר שאני טוב כדי להקטין אותך. אני טוב, אבל אתה לא טוב. בדיוק. אני יותר טוב ממך. תראה את החולצה שקניתי, זה כדי להגיד לך, אני יותר ממך. לא. אני יפה, אתה מכוער. איזה כיף החולצה הזו שקניתי. אני כל כך מרגיש טוב את החולצה הזאת. זהו. אולי גם אם זה יהיה מקובל, שמותר לנו להכיר בערך של עצמנו, בדברים היפים שבנו, אז כולם יגידו על עצמם דברים טובים, ואז הלוואי. יוליד רק דברים טובים. אני גיליתי את זה בגיל מאוחר, ומה שאני עושה זה בהשתדלות ענקית לתת לילדים האלה בגיל הזה את ההבנה הזאת. טוב, שרון, הייתי רוצה לדבר איתך עוד הרבה על העניין הזה, אבל אנחנו צריכים לסיים. תגיד משהו קצר לסיום, מה הכי חשוב שהצופים שלנו ידעו? קחו את התרגיל, תעשו אותו, תכתבו על עצמכם דברים טובים, ותרגישו, תסתכלו רק על הדברים הטובים שבכם, ותתחברו אליכם, וזה לא שחצנות, זה להרגיש טוב עם עצמי, עופו על עצמכם, עופו. טוב, שרון, אני הולך לעשות את התרגיל הזה מיד כשאני חוזר הביתה. גם חלק די להגיד לעצמנו דברים רעים, רק דברים טובים לעצמנו. תודה רבה, שרון. תודה.